בליל אמש, כפי שסוכם, יצאתי לרחח, רחל ליבי אומר. אחרי שאני מראוחה, ליבי והורים שלה יצאו והשאירו מפתח מתחת לשטיחון. שלום, מישל. טוב, עזוב אותי מה שטוחת עכשיו. אני נכנס לבית. ייצאו בסדר, לא לטעמי. אבל מה, אני פותח את הארונות. נו, מה? כלי נשק, תמונות פסיכיות של נועה? סיטר. אני יכולת לעשות משהו עם סיטר, כי אני אמרתי לגרשום... רוברט, שום סיטר ושום כלום! מה זאת אומרת שום כלום? כלום. הארונות ריקים, המגירות ריקות, תווי מחיר על המוצרים. המקום נראה כמו סט, כמו תפורה, לא כמו בית. אני נכנסתי, אני אפילו לא הספקתי להסתכל מסביב, ובום, חטפתי בומבה מאחורה, והדבר הבא שאני זוכר זה אותך ואת הבחור הזה שאתה מכנה מישל, מקפקף אותי עם מים. זה היה ברור שלהיכנס לנעליים של אלימור, זה הרבה מעל היכולות שלך. אבל תקשיב לי טוב, אושר. שפיות זו דחישה בסיסית מהעובדים שלי, אתה מבין? זה סיפור מופרך, הזוי ופלילי. ואני אוסר עליך לספר אותו עוד הפעם. רוברט, אליבי עומר הזאת מסתירה משהו, ואני אברר מה זה.